מתחת לרדאר באופן סודי ומחתרתי, כך נראים חיי הלילה במקומות הבילוי בתל אביב, שחזרו לפעול בשקט בשקט בימים האחרונים. יש ים בילויים, הכל במחתרת, הכל במקלטים. הנה בתיעוד הזה, כאילו החיסון כבר בישראל, המבלים חוגגים בחלל קטן וסגור, יושבים צמודים זה ליד זה, כולם בלי יוצא מן הכלל נצפים כאן בלי מסכות, והנחיות אין רחוקות מלהישמר. כדי לחמוק מאכיפת המשטרה, מארגני האירועים מצאו פתרון חדש שרחוק מלהיות בטוח ובריאותי לבליינים. חגיגות במקלטים ובמרתפים חנוקים, לשם איש מלבד מהמוזמנים עצמם לא אמור להגיע. איפה המשטרה? כשהאפשרות של סגר לילי עלתה היום מחדש על שולחן הדיונים והתחלואה שוב מתחילה לעלות, בעלי המועדונים והברים מבינים שהפתיחה שלהם, שבכל מקרה הייתה מיועדת להיות בשלב החמישי, רחוקה מלקרות. צריך את המפגשים החברתיים וצריך שירו אותם וצריך להיפגש. חיי הלילה זה מקום מפגש לא פחות חשוב מבתי כנסת וממקומות מפגש אחרים שעונים על צורך קהילתי של אנשים לראות אחד את השני, לתת מזור לתחושת הדיכאון והבדידות שנמצאות עכשיו ממש בשיא. וכשזה המצב, יש גם מקומות בילוי גלויים שפתוחים ועובדים כמעט כמו בימי שגרה. בבר הזה אומנם אין מוזיקה, אך עשרות צעירים יושבים ושותים. למה אתם משאירים להם את השולחנות שלכם? במקום על הרצפה, לתרים אותם. גם כשנתקלנו בפקחים של עיריית תל אביב שעברו במקום, לא כל כך עניין אותם לפזר את ההתקהלות. תגידו, מותר לשבת מחוץ לפאבים וכאלה עכשיו? לא אפילו בודאות. אז מה? מה אתם עושים? לא יכולים לאכוף? אנחנו עושים כלים חשמליים. מה אתם? עוד סוללי הוא לא פתרון אמיתי, כיוון שאם הבעיה התקהלויות של צעירים בפאבים או במסיבות, אז צריך לטפל בבעיה הזאת. אפשר להבין אותם שאם המדינה לא נותנת להם רשת ביטחון כלכלית ותעסוקתית, אז כמובן לא תקין שהם פותחים, אבל זה מה שיקרה בישראל או במדינות אחרות. זה הזמן של מקבלי החלטות בעיריית תל אביב וראש העיר לקבל החלטה שתומכת בעסקים שהפכו את העיר שלו לעיר כל כך מצליחה וכל כך משגשגת, ולעשות את כל מה שאפשר כדי שהעיר הזאת תציל את העסקים שלה ואת הזירה הזאת שנמצאת בגסיסה. שלא כמו בענפים אחרים, בענף חיי הלילה של תל אביב אין כוונה ליזום מרד מאורגן, ומרבית המקומות בעיר עדיין נותרו סגורים. מחכים רק לחזור לעבוד ולהרים כוסית באופן חוקי.